אז שלום לכל הצופים שלנו, אנחנו בפודקאסט שלנו היום מארחים את האיש והאגדה, סגן ראש עיריית ירושלים, אלי נכט. אשדוד. נכון, רציתי לראות אם אתה איתי, יאללה, אמרתי אולי אתה לא תשים לב, אבל אתה חד היום, בת אחד. אז שלום לך סגן ראש עיריית אשדוד, אלי נכט, מה שלומך? מצוין. תשמע, לפני שהתחלנו פה, אמרתי, אני חייב לקרוא עליך קצת, לדעת עם מי אני מדבר. אנחנו, אמנם ככה, יש לנו איזו היכרות מלפני, אבל אתה יודע, בסוף אנחנו מכירים שני אנשים, אנחנו לא יודעים את כל הקורות חיים אחד של השני, מן הסתם, נכון? אמרתי, אני אבדוק עליך קצת. בדקתי עליך קצת, ואני רוצה להתחיל משאלה אחת. מה זה העניין החטיפה הזאת? בוא נתחיל מהחטיפה. מה זאת אומרת? יש פה עניין על חטיפה? תספר לנו. היה? וואו, אתה הפתעת אותי. לפני כמה שנים הייתה הצבעה על הסגנות שלי, באשדוד, לא בירושלים עדיין, שהיו אמורים למנות אותי לסגן ראש עיר, והיו כאלה שפחות היו חפצים בכך, וזה הגיע לרמה כזאת שבשביל שהיו צריך איזה קול מכריע, אז אחד האנשים בוא נגיד במעמד פוליטי מאוד מאוד בכיר, אז והיום בעיריית אשדוד, חטף, אפשר להגיד, באוטו שלו חבר מועצה, כמעט בכוח, ועשה איתו סיבובים, או כמו שאומרים היום, רונדלים, מסביב לבניין העירייה, כדי שלא יגיע למועצה, וכדי שאת הקול שלו יהיה חסר, וככה אני בעצם לא ייבחר לסגנות ראש עיר. זה הגיע לרמות כאלה, אני רוצה להגיד לך באופן כללי, אצלנו באשדוד, ואני פחות רוצה להיכנס לזה, אבל אצלנו באשדוד ללא ספק, יש עיר מאוד מאוד מעניינת, תוססת, קמפיינים בחירות באשדוד מתחילים 3 שנים לפני המועד הבחירות. משהו שלא קיים בארץ. רגע, אני צריך להבין. בסוף, הוא לא הצביע? לא. איך אתה סגן? הצליחו להביא מישהו ממקום אחר, חטפתם מישהו אחר? מה עשיתם? לא, לראשונה מזה אי פעם, אני חושב, האופוזיציה הצביעה במקום הקואליציה, ברמה כזאת שהם כיבדו אותי, שאמרו שאנחנו חושבים שאלי, למרות שאנחנו אופוזיציה, אנחנו חושבים שאלי ראוי להיות סגן ראש עיר, והם באמת הצביעו במקום הקואליציה, ועם הקואליציה האחרת, כדי שאני אקבל את המינוי, ופה צריך להגיד תודה לראש העיר, כי הוא עשה באמת עשה את הדברים הכי מופלאים כנראה בעולם, כדי שההצבעה הזאת תתקיים ותעבור כמו שצריך. הוא הצליח לעמוד על שלו כנגד כולם. אז מגיע לו גם פה כל הכבוד. לפני שאני עובר לנושא הבא, מה שלום חבר המועצה החטוף? הוא חזר אלינו, הוא בסדר, הוא איתנו. כן, הוא ממשיך להצביע, הכל בסדר. הוא לא החוליה החלשה, הוא לא נחטף כל פעם כשזה לא מתאים לאנשים, זה בסדר? בוא נגיד ככה. מאז לא היו חטיפות. בוא ננסה להיות סוג של פוליטיקלי קורקט. החטוף בסדר, החוטף, בבעיה. להגיד לך עד היום לא הסתדר. טוב, אז אחרי שבאמת, אני אקרא לזה צחקנו, אבל זה באמת קרה, הסיפור הזה לא בדיה. אמיתי לחלוטין. אז היה, אז בוא תספר לנו, אלי נכט, ככה בשורה 2, מי אתה? מה אתה? תספר לנו קצת. אוקיי. עשו, ילדים, תספר, רוצה לדעת מי אתה. אז קודם כל תודה שעזרת, בדרך כלל אנשים מתחילים מהמקצוע או מהקריירה, טוב שזרקת לי את הטיפ הזה, אז קודם כל יש לי 4 ילדים שיהיו בריאים. בנים, בנות? 2 בנים, 2 בנות. אופה. זה מתחיל מילדה קטנה ומתוקה הכי בעולם, בת 6, שעלתה לכיתה א', ומסתיים ביונתן, לוחם בעזה, בנחל מוצנח, מגיסט, ג'אבר, 2 מטר, שמגן עלינו ועל המדינה שלנו, ובאמצע עוד אחד בכיתה ד' ועוד אחד בכיתה ו'. אני מאוד אוהב אותם, נשוי לאשתי, אהובה. כמה זמן? 14 שנה פלוס. ואנחנו הכרנו עוד בבית ספר. תעשה name dropping, תן לי שמות, מה זאת אומרת? אתה מגיע להם, לילדים, לאישה. אז נתחיל מהקטנה, נוגה בת ה-6, טלי בת ה-9, רון בן ה-11, יונתן בן ה-20, אשתי אינה, ואנחנו הכרנו, כמו שאמרתי בבית ספר, היא הייתה שכבה אחת מעליי. הופה, אתה הסתכלת תמיד למעלה, זה הקטע שלך, אתה מסתכל למעלה. היא הייתה היפה והחכמה, ואני החנון מלמטה, לכן אין סיכוי שהיינו בבית ספר אפילו נתקלים אחד בשני. אז איך זה קרה? הרבה שנים אחרי. הרבה שנים אחרי. זכרת אותה מאז שהיא הייתה יפה. 20 שנה אחרי, היא נשארה יפה, אחי. תיזהר, אנחנו בשידור חי. היא נשארה הכי יפה בעולם, ו20 שנה אחרי, נפגשנו באיזה חתונה של חבר משותף, ויומיים אחרי היינו בדייט ראשון,
אז בעצם עם זה שאתה אוהב הכל מהר, אני חושב שבפוליטיקה קצת קשה לך עם ככה, כי שם הדברים לא רק שהם קורים לאט, הם בדרך כלל גם לא קורים. אז איך אתה עם זה? מוציא אותי מדעתי, אני הבן אדם הכי נגד בירוקרטיה, הכי נגד לשכה, אני תמיד נמצא כמעט בשטח, תמיד עם אנשים, תמיד אני איש של, בסוף של, אתה יודע, תוצאות. לא מעניין אותי ההליכים. למה? זה הגיע מהמקום שלי כעורך דין. אני טיפלתי הרבה מאוד בתושבי חול, במשרד עורכי דין שלי. והם אף פעם לא גביתי כעורך דין, לא על פי שעה ולא על פי ייעוץ. גביתי על פי תוצאה. לא מעניין אותם כמה מכתבים שלחת, לא מעניין אותם מה עשית. הבאת תוצאה, תקבל שכר. לא הבאת תוצאה, אל תקבל שכר. וזה ה-state of mind שאיתו אני מגיע לכל מקום מבחינתי. לא מעניין אותך התירוצים שלי, נכון? שלחתי 10 מכתבים, התקשרתי 20 פעם, 4 הודעות וואטסאפ, מה זה אכפת לך? אחי, יש תוצאה או אין תוצאה? כן, אבל בסוף הבירוקרטיה נועדה כדי להגן עלינו, כי בסוף אם לא הייתה בירוקרטיה, היה פה... היה דיקטטורה. סדום ועמורה. נכון. זה לא היה, אנחנו כאילו כן צריכים את זה, איפה עובר העמק השווה? בדיוק, במקום שהוא אמצע זהב נורמלי, שיש בירוקרטיה, שהדברים נבדקים, לא כי מישהו אמר מלמעלה, ואז הכל מתבצע למטה, בלי חס ושלום לשאול שאלות ובלי להעיר הערות. אבל לא יכול להיות שמישהו אומר משהו למעלה, וכל מי שאיפה שזה אמור להתבצע, כאילו, אתה יודע, משב רוח כרגע. אבל בינינו אנחנו שומעים את זה מכמעט כל פוליטיקאי. אנחנו לא אוהבים את זה, אנחנו רוצים שהכל יקרה מהר, יש בירוקרטיה, איך אנחנו... אבל שום דבר לא באמת משתנה בעניין הזה. בסוף, זה מה שקורה בשטח. אפשר לשנות את זה? קודם כל כן, אי אפשר להגיד לך שאפשר לשנות הכל ב-180 מעלות, או באופן מוחלט, התשובה היא כמובן לא. אבל אני מרגיש שהדברים כן ניתנים לשינוי, ואם הייתי מרגיש שזה לא ניתן לשינוי, א', אני לא הייתי נמצא שם, כי זה לא מעניין, וב', בסוף, גם הרצון של כולנו, לעשות טיפ-טיפה יותר טוב, אחי. טיפ-טיפה, אתה גם רוצה, גם אתה כבן אדם רוצה לשנות את עצמך, טיפ-טיפה יותר טוב. אם אתה יכול לשנות את עצמך מרונן למוטי, ביום או ביומיים, בשבוע או בשנה, לא, אתה רונן, אחי. האם אתה יכול להיות רונן טיפה יותר טוב? אתה יכול להיות רונן טיפה יותר טוב. אבל פה שמדובר בך כבן אדם, אנחנו מדברים פה על איזושהי חברה, אותו דבר, אותו דבר, שנים. מערכת, קשה, תחשוב כמה קשה לך לשנות הרגלים, כמה לבן אדם קשה, אם הוא צריך לקום בבוקר, או לעשות דיאטה, או ללכת לחדר כושר, או למי יודע מה. זה קשה בכל מקום, קשה בכל מקום. אתה חושב שזה ניתן לשינוי? הכל ניתן לשינוי. הצלחת לשנות משהו בעניין הזה של הבירוקרטיה באשדוד, או בכלל, משהו שקשור לבירוקרטיה, הצלחת לשנות באמת? כל מקום שאני נמצא, אני עושה שינוי. עד כמה השינוי הזה גדול, תלוי בהמון גורמים, ולהגיד שאני גיבור גדול ואני יודע לשנות את הכל ומיד, התשובה היא לא. האם אני כן מצליח לשנות את הדפוס, את ההתנהלות, את הגישה לדרך שבה הדברים מתנהלים? לדעתי התשובה היא כן. אנחנו ישר נגררים ומתחילים לדבר על קדימה, כי זה מה שבסוף ככה מעניין אותנו, אבל אני דווקא רוצה לעצור ברשותך, וללכת אחורה. יושב פה בן אדם מולי, נאה, יש לומר ג'ורג' קלוני של אשדוד, עם השיער המאפיר הזה, זה אומר שלא סתם הוא נהיה לבן, לא סתם הוא נהיה אפור, זה התחיל מאיפשהו. איפה נולדת? מאיפה באת אלינו? תגיד לי, אתה נולדת בישראל? אני נולדתי בעיר שקוראים לה ז'יטומיר, זה עיר שנולד בה חיים נחמן ביאליק. אל תמציא עכשיו שמות. אמיתי לחלוטין. אוקיי, איפה זה? באיזה אוקראינה. אז זה היה ברית המועצות, היום זה אוקראינה. וזה עדיין אוקראינה או שזה כבר נהיה רוסיה? זה עדיין אוקראינה, נכון לרגע הקלטת הפודקאסט זה עדיין אוקראינה. זה באזור מלחמה כרגע או שזה מחוץ לאזור? לא, זה פחות. בצד המערבי יותר כאילו של אוקראינה? אני יכול לעשות כאילו אני מבין עניין ויודע איפה זה נמצא, לא הייתי שם מאז, אין לי מושג. באיזה גיל עלית בעצם? עליתי בגיל 8. ואיך היה לגדול באוקראינה כיהודי? עכשיו יגיע לאוקראינה או לכל המדינות באירופה, פתאום נהיה מפחיד. השאלה אם זה היה ככה גם כשאתה היית ילד. יותר גרוע. אוקיי. הייתה אנטישמיות מאוד מאוד גדולה. היו מרביצים לי בבית ספר רק בגלל שאני יהודי. היית לבד, משפחה יחידה בעיר, או שהיו עוד כמה? היו הרבה משפחות. יחד עם זאת, כשאני מראה לאנשים, לחברים שלי, יש לי תמונה של כל השכבה שלנו בבית ספר, ואני אומר, תזהה אותי איפה אני. ואז אני טוב, הגזמת, יש פה, נגיד, 100 ילדים, איך אני אזהה אותך? מה, אסתכל על השיער. הייתי הילד היחיד, למשל, עם השיער רכה. היה אפשר לראות את זה מרחוק. מרחקים. אבא שלי, פעמיים שברו לו את האף. היו פשוט מרביצים לו עד זוב דם, רק בגלל שהוא יהודי. בבית, אצלנו, אמיתי. כשהיינו הולכים לישון, אבא שלי שם גרזן ליד פתח הדלת, ואומר שמי שנכנס בלילה, קפד ראשו. זה הביטוי שהוא אומר. היה מפחיד. אני חייב לומר שמה שאתה אומר עכשיו גורם כאילו לצמרמורת וככה לחשוב, ילד לא צריך לגדול ככה, אבל
עברנו פה את ה-7 באוקטובר, ואני חייב להודות שב-7 באוקטובר הייתה הפעם הראשונה, אין לי נשק, אין לי אקדח או משהו כזה בבית, אני שמתי סכין, אמרתי, איך תדע, אמרת? תחת למיטה, תשמע, אני לא יודע איפה הם, אולי הם כבר באו, אולי הם פה, אף אחד לא יודע איפה הם, באו בהמוניהם, שמתי סכין מתחת למיטה, אמרתי לאשתי גם, אם אני אשתמש בסכין הזה, זה הסוף של כולנו, כי אם אני אגיע לשלב שאני צריך להשתמש בו, הלך עלינו, ועם הימים שכחתי אותו מתחת למיטה, ופתאום הבן שלי, אדיר, מצא את זה. גם חודש, חודשיים, לא יודע אחרי, הוא לא יודע מה חיפש איזה נעל שאפה, לא יודע מה הוא יסכן מתחת למיטה, הוא אומר לי, אבא, הוא מוציא סכין מטבח, ככה ארוכה, אבא, מה זה? ועכשיו לך תסביר, אני לא רוצה גם להפחיד את הילד, להגיד, שומע, חשבתי שיבואו אנשים להרגו אותנו, אז ליתר ביטחון, אני אביא את הסכין, אנחנו צוחקים על זה היום. אתה צוחק על הגרזן של גיל 7-8, לא צוחק. ואני צוחק אולי על מה שקרה פה, אבל באמת בסוף... הכל חוץ ממצחיק. אבל איך עזרנו לזה? אתה חשבת שכשאתה תעזוב שם יום אחד, אתה תחזור למצב שאנחנו נצטרך... אתה לא פחד? אתה לא רוצה לשים איזה כלי נשק בבית אחרי 7 באוקטובר? תשמע, היית באשדוד, זה לא כזה רחוק. כן, כן, ואף אחד לא ידע מה הולך להיות, ואני אגיד לך את האמת, כאילו, אי אפשר היה לדעת איפה הם נמצאים, ומה קורה מתחת לבית, ואפילו יש שמועות שהם נמצאים באשדוד, והיה לנו אפילו מקרי ירי של שוטרים שירו בשוטרים, כי חשבו שהם... כן. ב-7 באוקטובר, באותו יום? נכון, נכון. 7 או 8 באוקטובר או 9, כאילו ממש בסמוך לכך. איך שהיה לא פשוט. לא פשוט כי אני ואבא שלי, אנחנו הלכנו ללמוד בישיבה. אתה הבכור למשפחה? אני גם הבכור, גם הקטן, גם האמצעי. אני היחיד. והלכנו ללמוד, ולמדנו, והיינו לומדים גם עברית, והיינו לומדים כאילו בישיבה בעיר. ופעם אחת אני זוכר חזרנו, ואז היו את החבר'ה החבדניקים, ששמו שולחן תפילין, להניח תפילין. אז אבא שלי הניח תפילין. בחוץ? בחוץ. ואז באו אליו, אז בדיוק, ואז באו איזה שני ז'לובים כאלה גדולים. ואמרו לו, מה זה? מה אתה עושה? מה זה? והתחילו ממש כאילו להתחיל כמעט באלימות. אז אבא שלי אמר לו, מה אתה רוצה? זה דרך חדשה למדוד לחץ דם, אני זוכר את זה עד היום. ואז הם נרגעו. כאילו זו הייתה הרמה. וכשעלית לארץ, האנטישמיות וההתנכלויות לך כילד עברו? לא. אוקיי. הם שינו צורה, הם לא עברו. שם הייתי היהודי, פה נהייתי כאילו המהגר הזר, כן. הרוסי. הרוסי, בדיוק ככה. וזה בכיתה ב' למדתי בבית ספר חב"ד, לא היה את זה. בגיל 8 עלית, אז כאילו עלית בגיל כיתה ב'. נכון, התחלתי כיתה ב' ולא הייתה בעיה, ואחרי זה הלכתי לאיזה בית ספר הראל, ושם הייתי בין הבודדים יחסית, כי זה היה בהתחלה, והיה לו פשוט. וחשבת שתבוא לפה, זה לא יקרה. נכון. שאתה בא למדינת היהודים, שהיא איתך, זו מנטליות שונה. היום הראשון שלי זה נראה בערך ככה, כמה ילדים מתנכלים לילדה, בהפסקה, ואני לא מבין מה קורה, ואז אני מנסה להרחיק אותה מהילדה הזאת, אני זוכר את זה כמו היום, ואז הוא דוחף אותי, ואז אני נותן לו ביתה באיזשהו מקום, ומאותו הרגע מסתבר שהילד הזה היה מלך הכיתה, לא ידעתי מה זה, ומאותו הרגע, במשך שנה וחצי, פוצצו אותי מכות יום. עד שבכיתה ד' התחלתי ללכת לג'ודו, בכיתה ה' נהייתי הרבה יותר מקובל, בכיתה ו' הייתי כבר בין המקובלים ביותר. והפסיקו להרביץ לך. כי כבר הייתי מחזיר חזרה, וזה היה מאוד כואב. ומה עם אותה ילדה? אני לא זוכר. אני מתוודה. בוא נגיד, לא קיבלתי מכתב תודה מאז. עשיתי סיפור רומנטי, אתה יודע. אז זהו, לימים זו אשתי, לא קרה. לא נורא. לא. עזרת למישהי מהכיתה שאתה לא יודע מה עלה בגורלה היום. זה יפה, זה לתת אהבת חינם, מה שנקרא. לחלוטין. אז אתה אומר שבעצם הגעת לישראל וחווית את האנטישמיות החדשה, מה שנקרא, לא את זה ששונאים אנטישמיות, אותך, על אבל... זה שאתה רוסי, או על זה שאתה פחות מקובל, על דברים כאלה, ובעצם זה לא עזב אותך. ומתי זה בעצם, אוקיי, אז אתה אומר בכיתה ו' אתה כבר היית יותר... נכון. תראה, זה עצוב, ואני רוצה לחבר את זה גם קצת להיום. יש לי ילדים בגילאים האלה, יש לי ילדים 3 בנים, אלימות זה דבר שאני נתקל בו, לצערי, לא מהצד שהילדים שלי מרביצים, אלא את זה שמרביצים להם. אני מחנך את הילד שלי לא להחזיר, אני אומר להם, אם זה קורה, תעשה משהו, כמובן, תדחוף את הילד שבא לך, אבל אל תגיע למכות האלה. אני מחנך אחרת. תספר לי. אני מחנך את הילד שלי, אני אומר לו, אתה נמנע בכל דרך אפשרית מקטטה, בכל דרך. אם אתה רואה שאין דרך להימנע מהקטטה, אין דרך. בשום צורה, אתה לא יכול ללכת, אתה לא יכול לברוח, אתה לא יכול להימנע, אתה פשוט, במלוא הכוח, במלוא המרץ, כל מה שיש לך אתה נותן. אתה לא נשאר חייב.
אין מה לעשות. גם דרך להתמודד עם ילדים, זה לא פשוט, זו המלאכה. ולכן אני מחבר את זה לזה, שאתה אומר שבמשך 1.5 שנה, הכו אותך ביום-יום. אני חושב שאנחנו בעידן אחר, אני לא חושב שהיום, אני מתיימר לחשוב ולהאמין שהיום לא ילדים מצליחים לתקשר אחרת עם ההורים, או עם המורים שרואים את זה, אבל אני לא חושב שהיום הילד שלך יעבור משהו כזה. לא, לא. לא, הם לא עוברים משהו כזה, הבעיה היא באופן, כאילו, לא רוצה לגעת בזה יותר מדי לעומק, הבעיה שהאלימות קיימת בלי קשר, לא משנה מאיזה סיבה, כן, אז פעם לי הייתה סיבה כזאת, ויכול להיות שלילד יש סיבות אחרות, אבל עוד פעם, האלימות קיימת. איך אנחנו ממגרים את זה בקרב ילדים? אני חושב שזה משהו, לפני שאני רוצה שהילד שלי יהיה חכם, וילך ללמוד בית ספר, אני רוצה שהוא יחזור בריא ושלם. תשמע, מבחינתי, בדוגמה האישית שלי, אני חושב שילד צריך להיות חכם, ולכן ניקח דוגמה את רון, שעליו דיברתי שהוא בן 11, אז הוא לומד שחמט, והוא לומד תכנות, ומצד שני, אני רוצה שהוא יהיה פיזית עם יכולת להחזיר ולהגן על עצמו, ולכן הוא הולך גם לאגרוף והלך גם לג'ודו. זה חייב להיות ביחד בכל מקום בחיים. זאת כוונתי. אתה חושב שכדי למגר את האלימות בקרב בני נוער, אנחנו צריכים פשוט לעשות אותם חזקים יותר, כדי שלא ירביצו להם? מה עושים? איך פותרים את האלימות הזאת? איך לא גורמים עוד ילדים כמו אלי נחט, שקיבל מכות 1.5 שנה, כשהילד, איך אנחנו לא גורמים לזה שילד 1.5 יום יקבל מכות? הסיבה שרוסיה לא מתקיפה את ארצות הברית, וארצות הברית לא מתקיפה את רוסיה, כי לכל אחד יש נשק גרעיני, ואף אחד לא רוצה להתחיל מזה. ברגע שיהיה מולך ילד שיודע להחזיר ולתת בחזרה, אף אחד אפילו לא יחשוב להתחיל לתת איתו מכות. ואם הילד חלש יותר? אם הילד חלש יותר, עוד פעם, זה כבר עניין של, לדעתי, המסגרת, ואם יש ילדים שמתנכלים, המורים חייבים להתערב, ההורים חייבים להתערב, אתה לא יכול להסדיר את זה, כי היום אנחנו גם במצב שאתה לא יכול להתערב בין הילדים, אחי. אם אתה תבוא, תנסה להתערב בין הילדים, אותך יכניסו לבית סוהר, אתה לא יכול להתערב בזה, זה בעיה? נושא לא פשוט. כן, לא נפתור את זה כאן. לא נפתור את זה כאן, אבל בסוף, אתה יודע, יש אנשים בעיר שהיו באמת רוצים לשמוע קצת איך אנחנו פותרים את הדבר הזה, כי אין הורה שלא נתקל באלימות אצל הילדים שלו. לא, אני אגיד לך איך פותרים את זה, אם אתה רוצה לשמוע את זה ברמה העירונית, עכשיו לא כהורה, ברמה העירונית או ברמה הממשלתית, התשובה היא לא פשוטה, הכי פשוטה בעולם. התשובה היא שהמורים והמנהלים צריכים לקבל שכר ברמה הרבה יותר גבוהה, יהיו עוד יותר אנשים, עוד יותר איכותיים ועוד יותר טובים במערכת החינוך, למרות שגם היום הם איכותיים ונהדרים, אבל הם חייבים לעבוד ב2 עבודות ו3 עבודות, ולא יכולים להשקיע אולי את כל כולם לטובת הילדים שלנו, וכשיהיו אנשים שכולם מושקעים והם יהיו איכותיים, הדברים יראו אחרת. מה עם האחריות של ההורים בעניין הזה? אני חושב 90%. שלי לא אלים בגלל שאוי ואבוי למויאלים. 90%. אבא שחינך אותו לא להיות אלים. אתה צודק, 90% של ההורים. 90% כי בסוף הילד, מה שנקרא, הוא לוקח דוגמה אישית מההורה, ובכלל לא משנה מה אתה אומר לו, לא, הוא לוקח דוגמה אישית. אבל במקום שבו אתה לא יכול לשלוט, כי אתה לא יכול לשלוט על איך אנשים אחרים מחנכים את הילדים שלהם, אין לך שליטה על זה, שם צריך את מערכת החינוך. אפרופו ילדים שבירים, מה שנקרא, לך יש כינוי של אלי נחט בלתי שביר. אני לא בטוח שזה הכינוי, כי זה בדיוק ההפך, זה בהפוך על הפוך. זה היה ציני, אתה שביר. כן, כן. תסביר, מה קורה פה? למה אתה בלתי שביר? הוא בעצם שביר מאוד. טוב, אני עברתי ילדות מאוד קשה בקטע הזה, הספציפי. הילדות שהייתה נהדרת, כן, אבל בקטע הזה היה מאוד קשה. אני לא אספר לך על שברים אחרים שגם היו, אבל רק הכתף שלי נשברה 6 פעמים ברצף, פעם אחר פעם. בפעם האחרונה היא נשברה כי פשוט בזמן שינה, זה בערך בגיל 12, שלא ישנתי טוב. הסתובבתי לא טוב בשינה, אז הכתף שלי נשברה, וכל הזמן שהילדים היו מבלים במשחקי כדורגל, בחורות, אני לא יודע, כדורסל, ספורט, לא משנה מה, אני הייתי צריך להיזהר על היד שלי, כי אם חס ושלום מישהו אפילו נותן לי דחיפה קטנטנה, הוא היה שובר לי את הכתף. ואז בדקו בטח, ומה הבינו שמה יש לך? אז קודם כל, אני עברתי פעמיים השתלת מוח עצם, וזה לא עזר, בקפלן. פעם שלישית, אמא שלי הביאו אותי לאיכילו כרתו לי בעצם את האגן, אין לי אגן. עצם האגן בצד שמאל, והעבירו את זה לתוך הכתף, וככה זה בסוף החלים, וכל התהליכים האלה, כמו שאתה מדמיין לעצמך, נמשכו במשך שנים, אז אם פעם ראשונה התחלתי ללכת, כשאתה התחלתי ללמוד ללכת, כשנולדת, ואני נולדתי, כל אחד בדרך הטבעית שלו, בפעם השנייה זה היה אצלי, כשאני נשארתי בלי האגן, כשקרתו לי את עצם האגן, וכשחשבתי שהכל זה יסתיים ובא על מקומו בשלום,
בגיל 17 חטפתי אירוע מוחי, שבץ מאוד מאוד קשה, שבעצם שיתק חצי פלג גוף שמאל שלי לחלוטין, ועברתי 2 ניתוחי ראש מאוד רציניים, שנה בבית לוינשטיין, מעל חצי שנה על כיסא גלגלים, למדתי לקרוא מההתחלה, למדתי... זה התרחק שלא יפגע בך ברק עכשיו, נשמה, אני צעיר. לא, אבל מאז כל מכות הברק קרו עד גיל מסוים. עכשיו, הפוך, אתה יכול ללכת רק לידי, כי כבר עברתי את הכל. עברתי את הכל. וואו. אני פוחד להגיד, עברתי את הכל, לא צריך התנסויות חדשות. אבל בוא נגיד, היה מאוד מאוד קשה. אני חושב שהכינוי הנכון יותר זה לומר איש ברזל, אם אתה הצלחת לעבור כאלה דברים בגילאים כל כך צעירים, לא ליקקת דבש בילדות שלך, נראה לי, לא נשמע שליקקת דבש. גם מה שאני לא בילדות, גם בהיותי, אני לא יודע מה זה גיל נער, צעיר, לא יודע, 17, 18, 19, זה... איך יצאת בכלל משבץ כזה שאתה מתאר? קודם כל... אתה מתקשר, אתה מדבר, אתה יודע, אתה מבין, זה לא פשוט לצאת מזה, זה לא בידיים שלך. אז קודם כל, כשאני הגעתי לבית לוינשטיין, מנהלת המחלקה, דוקטור ורשבסקי, ראתה אותי ואמרה לי, אתה צריך להבין, אני ראיתי לא עשרות, לא מאות, אולי אלפי מקרים כמו שלך, ב-27 שנים שאני עובדת כאן, אתה צריך לקבל כעובדה, להתרגל לעובדה שאתה ללכת יותר לא תוכל, בחיים שלך. לא תוכל. אוקיי. וכשבן אדם אומר לך על ילד, והייתי אז ילד סך הכל את הדברים האלו, זה באמת כמעט שבר אותי לחלוטין, אני 3 ימים לא יצאתי מהמיטה, בכיתי, מאוד בכיתי. כי עכשיו סך הכל, עזוב, שברים פה, שברים שם, סך הכל הייתי ילד בריא, כאילו, לא... וזהו, ואחרי 3 ימים קיבלתי עם עצמי החלטה, זה היה באפריל, שבספטמבר ויהי מה, אני הולך לבית ספר. והודעתי לה את זה, והיא אמרה לי שאתה לא מבין מה אתה אומר, ובשלב מסוים הם גם הצמידו לי פסיכיאטר, כי הם חשבו שאני עולל משהו לעצמי, כי גם הייתי מתבדח. אז שאלו אותי איזה כדור אני יכול להעביר לך כדי כדור הרגעה שירגיע אותך הכי טוב, אז אמרתי הכדור M16, אז זה השלב שבו הגיע אליי הפסיכיאטר, והיא חשבה שאם אני לא אצליח ללכת בספטמבר לבית ספר, המכה הנפשית תהיה פסיכולוגית כל כך קשה, שאני עוד עשוי לעולל משהו לעצמי, כי ראתה שאני מאוד מאוד נחוש, שבספטמבר אני הולך, ולא הייתי במצב, בוא נגיד, הליכה. אני יכול להגיד לך שלא ב1 לספטמבר, אולי ב10 לספטמבר, עם סעד, עם הליכון, עם המון המון דברים, אבל הלכתי לבית ספר. זה משהו ש... אין דבר שיוצר אותך. אני חושב שאין דבר שיוצר אנשים בפני הרצון, באופן כללי. לא כולם, לא כולם יכולים לקבל כזאת הצהרה, ולומר, אני כנגד כל הסיכויים יעשה את תוך 5 חודשים, כשאמר לך שאתה עוד עושה את זה בחיים. אל תמעיט מערכך, נראה לי. אני תמיד מנסים להגיד, כאילו, וואו, קיבלת החלטה וזהו, אבל לא קיבלתי שום החלטה, רונן, כאילו, מבחינתי אין אלטרנטיבה. כאילו, זה לא שאמרתי לעצמי, אוקיי, או שאני עכשיו על הספה בביטוח לאומי, יושב, שוכב ומחכה לגורל, או שאני מתחיל לעשות... אתה יודע שעד היום אני אספר לך שני דברים מבחינתי שהם חשובים לי, שאולי על פי זה תבין מי אני כאילו באמת, כן? אז קודם כל, אני בדרך כלל, היום אמנם זה לא מייצג, אבל בדרך כלל, כשאני קונה למשל נעלי ספורט, הם רק עם שרוכים. ואני לא יכול לסרוך שרוכים. אבל הם יהיו עם שרוכים, ואני אעשה את המקסימום מאמץ כדי לדעת לסרוך את השרוך הזה. כי אני רוצה להיות כמו כולם. אני לא רואה את עצמי טיפה פחות טוב. הלכתי לצבא, הצבא, אחרי שהם ראו אותי בכיסא גלגלים, עם שטף דם במוח, עם הכל, אמרו לי, כי אוהבים אותך מאוד, בבקשה, אין לנו מה לעשות איתך. דפקתי בכל דלת אפשרית, אף אחד לא רצה כמובן לקבל אותי לשורותיו, ומבחינתי, אם החברים שהולכים לצבא, גם אני הולך לצבא. אז יש לי מישהו שהוא כמו אבא שלי היום, קוראים לו דורון אלמוג, האלוף דורון אלמוג, היום יש ראש הסוכנות היהודית, הוא קורא לי בן, אשתו, דידי, הייתה כמו אמא בשבילי, היא הייתה מחנכת שלי לאורך כל השנים, כך הכרנו, בזכותה יש לי את הבגרויות, אמרתי לדורון, הוא היה אז אלוף פיקוד הדרום, אמרתי, אני חייב להתנדב, להתגייס לצבא, חייב, הוא לקח אותי, הוא עזר לי, התנדבתי, הייתי עורך אתר צה"לי, הייתי בדובר צה"ל, עשיתי את מה שיכלתי, אבל הייתי חייב להיות בפנים. היום, אתה רואה אנשים, הרבה אנשים, שמנסים לעשות כל מה שאפשר כדי לקבל איזה קצבת ביטוח לאומי, זה. אני מראש, אני לא מוכן, לא יקבל. אני לא מוגדר, אני לא רואה את עצמי עם נכות, עם משהו, מבחינתי אין לי קצבת נכות,
אין לי, כאילו יש לי ניידות, כי אני צריך לרכב הזה. חוץ מזה, אין לי אחוזי נכות, אין לי כלום. לא רוצה את הכסף שלהם, לא רוצה כסף של אף אחד של המדינה. אני ירוויח בעצמי. זה מעורר השראה קודם כל. ודבר שני שיש לומר לך, זה שאומרים שכל ילד צריך רק מבוגר אחד שיאמין בו. ולך הייתה את המחנכת הזאת, אני מכיר את זה באופן אישי, הייתה לי גם מורה כזאת, קראו לה דליה, שהייתה איתי באש ובמים, היא נפטרה ממש לפני כמה זמן, ואני יודע למה אתה מדבר, בזכותה אני שחקן. אם היא לא הייתי בבית ספר להנדסאים, כבר נרשמתי. אז להבדיל אלף אלפי הבדלות, כי מבחינתי לא הייתי חולה בכלום, לא קרה לי שום דבר, אולי הייתי מרוויח יותר בתור הנדסאי, לא יודע, בתור אומן, אבל אני הקשבתי את עצמי בזכותה. אני יודע שאני קם בבוקר ואוהב את מה שאני עושה היום, ואני חושב שזה להבדיל אלף אלפי הבדלות. אני חושב בזכות מישהי כזאת, אפרופו דיברנו על מסגרת של מערכת חינוך. זה מה שבדיוק רציתי לחבר על ההתחלה, הלוואי שיהיה יותר מורים. הלוואי שלכל ילד יהיה איזה מורה אחד כזה שיאמין בו, שיגרום לו לחשוב שהוא יכול לא לקבל בין 70 ל-80 או ל-90, שזה חשוב בפני עצמו, אבל זה מ-0 ל-100. כן. זה ואני מאמין שהיא ליוותה אותך בכל הדרך, כאילו, הייתה שם. עד היום, תקשיב, אני סיימתי ב-2002, 23 שנים אחרי, אנחנו כל שנה מתכנסים כל הכיתה. היא הייתה מורה בבית. תיכון? כן, כן. ואתה סיימת תיכון עם בגרות? סיימתי את הבגרות הכי גבוהה בשכבה. מהמקום שלא ידעתי לקרוא, רגע, אתה עולה חדש בן 8, שהתעללו בו עד גיל 8 בבית ספר. טוב, זה לא נשמע טוב, זה חיים שכאלו באיזה מוסד. באת לישראל, גם פה לא היו נחמדים איתך. עם 1.5 קיבלת מכות, 1.5 זה לא משהו אבל אומרים שמה שלא הורג מחשל, רונן. כן, אבל אנחנו קודם כל לא מאחלים לאף אחד את אתה יודע, את הדבר, בוא נלמד בדרכים אחרות, מן הסתם, כולנו לא רוצים כזה ילדות לאף אחד ממקורבינו, ובכלל גם לא מקורבים שלנו, וכנגד כל הסיכויים, עם ילדות כזאת, ואני משער שהבית שלך לא היה בית, מה שנקרא, שיכולים לעשות לך מורים פרטיים מהבוקר עד לילה. אז אני אספר לך, אני מקרה מאוד מאוד חריג בנושא הזה, כי כל העלייה, ואתה יודע זה בטח טוב כמוני, שהגיע מאז, אנשים מאוד מאוד בדרך כלל משכילים. הגיעה אליטה של היהודים. מברית המועצות. מברית המועצות. אז אצלי, במקרה שלי, זה ממש לא ככה. אני אוהב את ההורים שלי הכי בעולם, ואני אתן את נשמתי עבורם. אבל מה לעשות, אני הילד הראשון שיצא, שהוא עם השכלה גבוהה. אמא שלי ספרית, אבא שלי אינסטלטור. לא היו להם איזה יכולות יותר מדי גבוהות. איך אתה מסביר את זה? אני לא מסביר, זה לא משנה, אנשים הכי טובים בעולם. השכן היה ממש חכם. אני לא יודע. אני לא יודע להגיד, גם לא הכרתי את השכנים, אבל בוא תסתכל על אבא שלי ועליי, אתה תבין הכל, לא צריך פה, זהו. כמובן, אני מצטער בפני אמא של אלי, זה רק בדיחה, אני סטנדאפיסט במקור, אני חייב להשתמש בזה לרגע, סליחה. אבל כן, היינו באיזה דירת 60 מטר, באזור, בוא נגיד, לא בין הטובים באשדוד. נקרא לזה ככה. וכנגד כל הסיכויים, אתה אומר שהצלחת להוציא את התעודה הטובה ביותר בשכבה. כן, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. בסוף זה לא עניין של משהו חומרי, אם היו יכולים לתת לי, לא יודע, ספרים יותר יפים, או עתים יותר יוקרתיות, אני לא יודע מה. אני חושב שאם לא היית עובר את כל זה, היית מצליח להגיע ככה רחוק? אתה חושב שאולי זה בזכות זה? היית מצליח להיות המצטיין אם היית כמו כולם? אני לא יודע להגיד לך. רוצה להוכיח. היום אני רוצה להוכיח. אולי גם אז רצית קודם כל לעצמי. אולי גם אז. בוא נביא לך דוגמה, תשובה כמה אתה צודק, כמה אתה פוגע. בשלב מסוים אמרתי שאני מחליט ללמוד, והרגשתי שאני לא ידעתי מתי אני אמות. כאילו הייתה לי הרגשה שכאילו, אתה יודע, עם כל המכות היפות שקיבלתי, לך תדע מה יהיה מחר. ואמרתי, הזמן דוחק ואני חייב כאילו להספיק כמה שיותר בזמן שכבר איבדתי. התקשרתי לנס תל אביב, ואמרתי שלום, אמרו לי שלום, מרכז רישום וקבלה. אמרתי, יש לי שאלה. נשבע לך, זו השיחה שניהלתי, וזה ככה זה היה. אמרתי, אני רוצה להירשם לאוניברסיטה. אוקיי. אמרתי, תגידי לי שאלה, אני יכול ללמוד 2 תארים במקביל? אמרו לי, כן. אמרתי, אוקיי, את יכולה להגיד לי דוגמה של איזה 2 תארים אני יכול ללמוד במקביל? אז היא אמרה לי, אתה יכול דוגמה משפטים וכלכלה, אתה יכול, אמרתי, רגע, עצרי, נשמע לי טוב. נשבע לך ככה, היא נתנה לי תארים, אמרתי, משפטים וכלכלה, נשמע מעולה. תקשיב, אתה לא יודע מה זה אומר? לקחתי אוטובוס, כלום. לקחתי אוטובוס, הלכתי לסטימצקי, היה שם אז היית צריך לקנות ערכה, מילאתי רק משפטים וכלכלה, רק אוניברסיטת תל אביב, לא מילאתי שום מוסד אחר, שום חוג אחר, והגשתי. זהו. כי הייתי, מבחינתי, ניסיתי להספיק כמה שיותר, היה לי חשוב לרוץ, היה לי חשוב
להצליח, היה לי חשוב כנגד כל מה שאני הפסדתי, מבחינתי הרגשתי שהפסדתי המון, חלק מהילדות, חלק מהזה, ורציתי באמת להספיק כמה שיותר, בגלל זה היום אני, אתה יודע, בכל מה שאני עושה, אני משתדל לעשות את זה מהר, אני משתדל להספיק. אתה מבין אבל שזה נדיר, כי אני מכיר סיפורים. בוא, אנחנו כולנו מכירים סיפורים של ילדים שחוו דברים, שעברו מחלות, שעברו ילדות, והרבה מהם לא עניין אותם ללמוד ולהיות הכי טובים בלימודים. עניין אותם אולי להבין שוואלה, בוא נחיה את היום כאילו אין מחר, בוא ניסע לתאילנד, בוא נחווה את העולם, בוא נעשה רק מה שעושה לי כיף. והדבר האחרון שעושה לי כיף, זה ללמוד לתואר. זה נורא, נורא קשה. כיף זה לא. זה מספק אולי בסוף, אתה מרוויח מזה כסף. אבל ללמוד, זו תקופה לא כיפית בלשון המעטה, היא קשה מאוד. אבל תחשוב, הסביבה שלי, הרי כל בן אדם בסוף משווה את עצמו לסביבה שלו. אני לצערי, אני לא משווה את עצמי לדונלד טראמפ או לאילון מאסק. מה לעשות? זה לא הסביבה הטבעית שלי. אבל בני כיתתי ואנשים שהייתי איתם, זה מי שאני משווה. הם הלכו לצבא, אני אלך לצבא. הם הלכו כולם ללמוד, אני אלך ללמוד. אני לא חושב שבאשדוד כולם הלכו ללמוד באוניברסיטת תל אביב. אני אספר לך סיפור, לא למדתי באשדוד. לא למדתי באשדוד, כי בכיתה ז' הבנתי שהרמה היא לא מספיק טובה בשבילי. וגרת באשדוד. גרתי באשדוד, גרתי באשדוד כל יום 1.25 שעות, הייתי נוסע הלוך, 1.25 שעות חזור, כדי ללמוד בבית ספר שקוראים לו יונה ז'בוטינסקי. יש שם את המורים הכי מדהימים בעולם. עד היום אני חבר של כל המורים. עד היום אתה לא מבין, הצעת הניסויים שלי כללה את זה שאני השגתי 60,000 שקל, ארגנתי כנס מחזור בבית ספר ל2,500 איש, ושם בפני כולם הצעתי לאשתי בבית ספר כשהיא בוגרת התיכון וגם אני בוגר התיכון, והנחיתי את האירוע. וואו, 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 איזה סיפור, איזה פרויקטור אתה גם, אתה אוהב הפקות כאלה. שיהיה מעניין. כשאני התחתנתי עם אשתי אמרתי שיהיו לנו זמנים קשים, יהיו לנו זמנים טובים, דבר אחד אני מבטיח לך, לא יהיה משעמם. זה אני עומד במילה שלי עד היום, כן. באופן מוחלט. לא משעמם איתך. מה זה לא משעמם? ואיתה איך? היא מדהימה, עזוב. היא המרגיעה? היא החכמה, היא היפה, היא הספורטיבית, היא המוצלחת, היא הכל. שמעת את זה? מה זה הדבר הזה? זה אמיתי. היא תגיד אותו דבר עליך? לא, היא תגיד אותו דבר כמוני. שהיא יפה, שהיא חכמה, שהיא... בוא תהיה כן, מה היא תגיד עליך? מה היא תגיד את האמת אל תהיה נחמד, כי יש פה מצלמות. מה היא תגיד עליך? לא, אתה מכיר אותי בקטע הזה שאני מאוד ישיר. מה היא תגיד עליי? שהיא כמעט לא ראה אותי, שאני רודף צדק, שאני משוגע בקטע טוב, ושאני אבא נהדר. יפה. ורומנטיקה, אני צריך להוסיף אם ככה אתה הצעת. זה לא תגיד. זה לא תגיד. איך לא? הצעת לניסוי מקום רומנטי. מדהים. לקחת לדייט של 3 ימים. שם זה נגמר. אז אתה אומר... היא צוחקת, אז איך היא נפלה בפח? איך היא נפלה בפח? שהיה דייט ארוך. היא חשבה שזה היה הרומנטיקה של החיים. ואמרת, זהו, שלי, יאללה, מספיק. סיימנו. עכשיו אני צריך לדבר ולעזור לעם. היה לי מספיק. פרויקט הבא. מצחיק, אז רגע, אז אני רוצה להבין. אז בעצם, כנגד כל הסיכויים, התחלת לומר שאתה נלחמת בשביל להיות בצבא. התקבלת? הצלחת? עשית צבא בסוף? שירתת? 3 שנים? דובר צה"ל, לא 3 שנים, כשנה ששירתתי. כי מתנדבים, כן. בדיוק, ואז הלכתי ללמוד, ואתה לא תאמין מה המשימה שלי היום. אני אספר לך, אתה תצחק. אני כבר כמה שנים מנסה לחזור חזרה, כאילו לא לחזור, לעשות מילואים. אני כרגע לא מצליח, אבל גם בזה אני אעמוד. חבר אלוף פיקוד דרום, תראה איך אתה... כן, הוא היום בעולם, הוא יושב ראש הסוכנות היהודית, כמעט לא נמצא בארץ, עושה חיל, מגייס כספים, האיש הכי מדהים בעולם. אם הוא היה מחר ראש הממשלה, אני חושב ש99% מהציבור בישראל היו מצביעים לו. אני חושב שכן ירבו אנשים שנלחמים בתקופה הזאת כדי להתנדב, ולא נלחמים בתקופה הזאת כדי לא לשרת. גם אני כמובן שירתי בצבא, ובעיניי הם דבר מאוד חשוב, וזה גם הזדמנות אולי גם לומר תודה ענקית לכל החיילים שלנו שעושים... ימים כלילות. לגמרי, וכבר שנתיים, בוא נגיד ככה, בחודש הראשון כולנו היינו הראשונים להגיד, מה שצריך, אנחנו פה, ולאט לאט זה דרך, אבל יש חבר'ה שלא דרכו, שלא המשיכו בחיים שלהם, ולא המשיכו בעבודה שלהם, וזה עלה להם במשפחות שלהם, זה עלה להם בזוגיות שלהם, בפרנסה שלהם, בהרבה מאוד דברים. לצערי גם בפציעות ובחיים שלהם אפילו, אני חושב שאנחנו כמדינה לא עושים מספיק בשבילם, ברמות על. מה היית עושה אחרת? אני הכל. אחי, הכל. אני כאילו, אין סיכוי בעולם שראיתי בן אדם שמשרת, שחזר מעזה, שיש לו קושי בעסק. מבחינתי, כל אחד מקבל 1,000,000 שקל, מיד. 1,000,000 שקל, מיד.
אחרי זה בודקים דברים. הכלכלה תקרוס? לא איזה תקרוס, למה כמה אנשים יש, על מה אתה מדבר? כמה אנשים כבר? מדובר בכמה מיליארדי שקלים בודדים, אתה יודע כמה עולה לנו המלחמה? איך יכול להיות שאותו חייל שמסכן את החיים... אנחנו לא נאבד קצת מהדבר הזה שבעצם במדינת ישראל אנחנו משרתים לא בשביל הכסף, אנחנו עושים את זה כי אנחנו מבינים שאם אנחנו לא נגן על עצמנו, לא יהיה אותנו. הכל נכון, אבל יחד עם זאת בסוף אותם האנשים מוותרים. לא, אבל אני אומר בדיעבד, לא יכול להיות שהבן אדם חוזר הביתה, העסק שבור, המשפחה שבורה, אין לו לקוחות, אין לו ספקים, או לקבלים. תקשיב, לא יכול להיות. עכשיו, אני סתם אמרתי מיליון, או לא משנה, זה לא משנה. מרעיפים עליו הכל, זה מה שאני בלעית, הכל. כל מה שהוא צריך, יש לו, לא יודע, מבחינתי כרטיס קסם, שאין לו תור לכלום, הוא יכול לקנות בכרטיס הזה הכל. יש פטור מתור, נראה לי ש... פטור. לא יכול להיות שאנשים כאלה שמקרבים עבורנו את החיים שלהם, גם את החיים עצמם וגם את החיים הנוחים שלהם, ואנחנו לא עושים את אותו דבר בשבילם בחזרה. לא יכול להיות. הלוואי. הנה, אתה פרויקטור, לא? בוא נראה אם אנחנו מעבירים טוב, כרגע באשדוד, אבל אולי מחר זה גם גדול יותר מזה. נדלג לשלב של הפוליטיקה. אז איך אתה בעצם, ולמה? אתה מתאר לי פה שאתה בן אדם מאוד חכם. אני לא... תשמע, אם אתה סיימת בהצטיינות, והספת ללמוד באוניברסיטת תל אביב, כי אני מכיר הרבה כאלה שהלכו ללמוד במולדובה, או אני יודע לאן כדי שיקבלו אותם. אני אספר לך משהו שהוא חידוש, אף אחד לא יודע את זה. היית צריך ללמוד במולדובה. לא, אני אספר לך ששבוע שעבר נרשמתי לדוקטורט, אז אני... לדוקטורט? תשמע, עד שאתה לא תהיה פרופסור, אתה לא תירגע, נראה לי. נראה לי ששם רק אתה תירגע. במה הדוקטורטים מותר לשאול? תקשורת. והיום אתה בעצם עורך דין, יש לך משרד עורכי דין באשדוד, שזה בעצם העיסוק העיקרי שלך מן הסתם. לא שלי, אלא היום של אשתי, כי המשרד הוא שלי, אני כסגן ראש עיר לא יכול להיות עורך דין פעיל, אני עורך דין, נוטריון, מגשר, מה שאתה רוצה. היום אשתי, שהיא עורכת דין, היא מנהלת את המשרד עם העובדים בתוך המשרד, עושה, כמו שתיארתי לך מי זו אשתי, אז זאת מישהו שעושה עבודה יותר טובה ממני, וכן, אני מאמין שהמשרד הזה בסופו של יום נותן לי את היכולת להתעסק בפוליטיקה, כי בפוליטיקה, לא יודע, מספרים לי כמה אנשים מגיעים, גונבים, מושחתים, לא יודע, אצלי זה עובד ההפך, אני משלם מהכיס שלי לפעמים דברים שאני צריך לעשות ברמה הציבורית ואני לא מצליח, אז אני מוציא מהכסף שלי, והפוליטיקה הזאת עולה לי כסף, ואני לא מדבר לך על עולה בקטע שאני, במקום להרוויח כסף, אני נמצא במקום של תרומה וזה, אלא עולה לי כאילו אני באמת תורם בכסף, בממון, לדברים שאני לא יכול לעמוד מן הצד. ואם לא המשרד עורכי דין ולא הפעילות, אז אני לא בטוח שהייתי יכול להיות היום במקום איפה שאני נמצא. זה נותן לי את החופש הזה, מעבר לאשתי, שנותן לי את החופש שהיא מגדלת את הילדים רוב היום, והיא עובדת במקומי, והיא מחנכת במקומי, והיא עושה הכל במקומי. אז אני יכול להיות במקום שהוא קצת יותר למען הזולת. אז זה מה שמחבר אותי לשאלה, בן אדם כל כך אינטליגנט וחכם, כמוך, יודע שהוא מקריב את האישה שלו, את הילדים שלו, את הבית שלו, את המיטה שלו, לפעמים גם את השם שלו, כי בפוליטיקה מה שלא תעשה, תמיד יהיה לך את הצד השני, את האופוזיציה שלא יאהבו אותך, שיגידו שאתה לא בסדר. כל הדבר הזה, אתה נכנס לפוליטיקה, ויש לך גם מקצוע, אתה עורך דין, אתה מרוויח, יפה, ברוך השם, לא חזר לך כלום היום. למה? זו שאלה מדהימה. שאלה מדהימה. שאלה מצוינת, אני אוותר, אני פורש, באמת, אני לא רוצה... אתה שכנעת אותי. שכנעת אותי, יאללה ביי. אני חושב שזה סוג של מחלה, לא בקטע רע, אלא בקטע של איזשהו ג'וק, וירוס, כי אני לא יודע איך להסביר לך את זה אחרת. כי אנשים שנמצאים שם הם אנשים שבאמת רוצים לשנות ולהשפיע. לא כולם. יש הרבה עניין של כבוד. בן אדם, צורך העניין כמו דונלד טראמפ, שיש לו כבר הכל. יש לו הכל. הנה עובדה, הוא רוצה את הפרס נובל לשלום. הנה, אין לו הכל. למה? אתה אומר כבוד? לא יודע. מה הוא צריך יותר? יש לו כבר הכל. למה אילון מאסק נכנס לפוליטיקה? יש לו הכל. הוא יכול לקנות מדינה. יש לו הכל. אני חושב ששם יש כבוד. לא. אני שואל אותך, האם אתה שם בשביל הכבוד? בסוף, הבחור, הילד הזה, שהילד שקיבל קפות, נקרא לזה בצורה קיצונית, הילד הקפות מאוקראינה או מאשדוד, שבסוף הגיע להיות סגן ראש עיר, אולי ראש עיר, אולי יותר מזה גם מחר, אני חושב שיש בזה הרבה הוכחה של כבוד. זה לא זה? זה לא הרדיפה אחרי הכבוד? אף פעם לא עניין אותי כבוד. אמיתי לחלוטין. אף פעם לא עניין אותי כבוד ככבוד. ואני גם לא בטוח שאני מסכים לניתוח שלך לגבי דונלד טראמפ ואחרים. אני חושב שהכבוד שיש לי אילון מאסק בתור איש גאון ואיש עסקים על, הכבוד שיש לו לא יתווסף לו אם הוא הולך לפוליטיקה, לדעתי אפילו ייגרע ממנו, אם אתה שואל אותי. אני אגיד לך.
כי בשלב מסוים אנשים מבינים שגם כשיש לך המון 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 כסף, אתה זוכר פירמידת מסלו, אתה יודע על מה אני מדבר? הפירמידה של הצרכים, ויש לך כבר, יש לך אוכל טוב, כמה המבורגרים אתה יכול לאכול ביום, רונן? כמה מטרים של בית אתה צריך? איזה אוטו מדהים יותר אתה צריך? כמה כסף בבנק אתה צריך כמה? 10 מיליון? 100 מיליון? 200 מיליון? הרי בשלב מסוים זה לא מוסיף לך אושר. ואז אתה אומר, אני רוצה סיפוק. סיפוק. עכשיו, סיפוק ממה? מזה שאתה מספק את עצמך? אין בעיה. אני לא נגד. אני לא אומר שחס ושלום, שאנחנו צריכים, מה שנקרא, לא יודע, לתת את כל מה שיש לנו למען הזולת ולחיות ברחוב ולא יודע מה. לא, אני רוצה לחיות טוב. רוצה לחיות טוב. ברגע שאני אישית הגעתי לרמה שבו החיים שלי מספיקים לי. אני נמצא במצב טוב. יש לי מקרר מלא, יש לי נדלן, יש לי אישה, יש לי שעון טוב, אוטו טוב, אני לא צריך מעבר. אני לא מחפש להיות מולטי מיליונר. זה לא מעניין אותי להרוויח מיליארדים. ואז אני רוצה סיפוק ביום-יום. אני רוצה לחזור הביתה בלילה, או לסכם את השבוע, או לסכם את השנה, ולהגיד, וואלה, הצלחתי, עשיתי את זה, ועשיתי את זה, וזה בזכותי, וזה רעיון שאני חשבתי עליו, וזה משהו שאני המצאתי, וזה משהו שאני עצרתי. זה כיף. ולבן אדם הזה אני עזרתי, ואני הולך ברחובות, ואני פוגש גם באשדוד, ולא רק באשדוד. המון, המון אנשים שאומרים לי, אתה זוכר, אתה עזרת לי בעבודה, ועזרת לי עם הילד, עזרת לי עם הזה, עזרת לזה. ואיך את האמת, לא הכל אני זוכר. לא הכל. כי אני נמצא במקום שאם אני יכול לעזור למישהו, אני עוזר באהבה גדולה. לא עולה לי כלום. לא עולה לי כלום. אני שמח לעזור לאנשים, זה כיף לעזור לאנשים, ואני רוצה להיות במקום שבו אני יכול לעזור כמה שיותר. זה נשמע כל כך, כאילו, סליחה שאני אומר, כאילו אני בטח אינפנטילי, נאיבי, אלטרואיסטי, לא אמיתי, אבל זה מה שמניע אותי בסוף של יום. ואני רוצה להגיע למקום הכי גבוה מבחינתי, כי אני תמיד עונה לאנשים את התשובה הבאה, כי שואלים אותי מה אתה רוצה להיות. תשמע, אם אני הייתי חייל בצבא, אני הייתי רוצה להיות רמטכ"ל. זו המטרה. עכשיו, יכול להיות שהייתי הולך להיות, בסוף מצליח להיות סגן אלוף, אלוף משנה, תת אלוף, רב סרן, לא יודע, אבל השאיפה שלי, הכי גבוה שאני יכול. למה לא? אני מאוד מאמין בעצמי. אני חושב שאני בא ממניעים טובים, אני חושב שיש לי המון המון מה לתת, אני חושב שאני בן אדם טוב, זה מה שאני יכול להעיד על עצמי, עד כמה שזה לא אובייקטיבי, ואני רוצה להיות במקום שבו יש אנשים טובים שעושים טוב למדינה, וטוב לעיר, וטוב לכולם. מה רע? איך זה נשמע מדהים, ואיך זה שאתה בעצם רק רוצה לעשות טוב בסוף. אתה אומר, יש לי הכל מה שאני רוצה, מה שעכשיו נשאר לי לעשות, זה לעשות טוב לאחרים, לעזור לאחרים, שיהיה להם טוב. אני רוצה השפעה. השפעה שתעזור בסוף. לעצב את החברה שלנו. מה זה לעשות? לעשות טוב זה נשמע כאילו יותר מדי ילדותי, עוד פעם. אני רוצה השפעה. אני רוצה, הנה בכלל, לא מתבייש להגיד את זה. אני רוצה השפעה וכוח לשנות את המציאות שלנו בכל תחום בחיים שאני יכול לגעת בו, כדי לעצב אותו בצורה ובדרך כפי שאני רואה את זה. שזה הטוב שאני רואה את זה. יש מישהו שיגיד שטוב לו לשבת על קצבאות ולא לעבוד, וזה גם טוב. אני חושב שצריך לדרבן אנשים לצאת לשוק העבודה, אני חושב שכל אחד צריך לתרום, אני חושב שלכל אחד יש מקום, גם בעיר אשדוד, גם במדינה שלנו, גם לשמאל, גם לימין, גם לחרדים, גם לחילונים, גם לכולם. כאילו, וצריך לבנות את המקום הזה, שכל אחד יכול למצות את עצמו, למצות את הפוטנציאל שלו, ושיהיה לו טוב. זה הכל. וזה אפשרי. אתה דיברת על זה שאתה רוצה בסוף היום, בסוף השבוע, להגיד, וואלה, אני מבסוט על עצמי, על מה שהצלחתי לעשות השבוע, ולהרגיש טוב עם עצמי. נכון. אני שואל אותך בכללי, ותגיד לי בכנות, האם נכנסת לפוליטיקה, והיום, בראי ככה עבר, אתה יכול להסתכל אחורה ולהגיד שעשית החלטה נכונה, ואתה רוב הזמן מבסוט? זו שאלה מאוד קשה. באמת, אני אומר לך. זה אני פה. כן, תודה רבה. זו שאלה מאוד קשה. כי המחיר האישי שלי הוא מאוד מאוד גבוה. אני כל יום קורא על עצמי בפייסבוק כמה אני כזה וכמה אני לא בסדר וכמה... איך בן אדם שרוצה לעשות טוב, אומרים עליו שהוא תמיד לא טוב? לא משנה. לא אומרים תמיד, אומרים לפעמים. כי זה בסדר, זה טבעי, יש תחרות, וכל אחד חושב כאילו למה הוא, גם אני יכול להיות, ולמה הוא לא נותן לי ונותן לו, לא משנה מה. תמיד יש סיבה. ואני חושב שאני הייתי יכול להיות במצב סוציו-אקונומי הרבה הרבה יותר טוב היום, בשבילי, בשביל משפחתי. הייתי יכול להיות הרבה יותר עם המשפחה ועם הילדים ולטייל בעולם, הרבה יותר ממה שאני מצליח לעשות היום. אני חושב ששילמתי מחירים, אני לא מתחרט על כלום. בכלל, בחיים אני אף פעם לא מתחרט על כלום. ויתרה מכך, אני אגיד לך, זה לא הנקודת זמן שצריך לשפוט את זה. אני בתחילת הדרך, אני אפילו לא באמצע הדרך מבחינתי.
אני רק הפכתי לבן 41, לא מזמן. לא, זה לא מזמן. אני בן 41. מזל טוב. ואני, תודה רבה. לא, זה כבר עבר זמן, אבל אני בן 41. ואני כבר קרוב ל5 שנים סגן ראש עיר. ואני חושב שאני הספקתי הרבה, ועבדתי בכנסת. והייתי ראש מטה של מי שהיה שר האוצר. ועבדתי בלשכה המשפטית במשרד התקשורת. והייתי עוזר לסגן יושב ראש הכנסת בעבודות. והייתי יושב ראש דירקטוריונים כאלה ואחרים. ושר השיכון מינה אותי להיות לסגן יושב ראש לוועדה לדיור ציבורי במדינת ישראל. ושר התרבות מינה אותי לדירקטור במועצת המוזיאונים. יש גם שמות שאתה ממש אהבת את חנין זועבי. חס ושלום, אבל אני דרדין, עוד דוגמה טובה, אני בתור חבר ועדת בחירות המרכזית לכנסת ה-19, הצבעתי, למשל נגד, יחד עם חבר ועדת הבחירות לכנסת ה-19 המרכזית לכנסת, נגד כניסתה של מפלגת זועבי וחנין זועבי לכנסת, שהם לא ייבחרו, והבג"ץ פסל את זה, שטמטום מוחלט, הנה אני אומר לך לחלוטין, כל נציגי המפלגות בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-19 הצביעו נגדה ונגד המפלגה שלה, כולל אנוכי כמובן, ובג"ץ הפך את זה ושם אנשים שהם אויבים, מושבעים של המדינה שלנו, לנהל את המדינה. זה הזיה. כשאתה מדבר, אני מרגיש שזה ה-DNA שלך, שזה יש דברים שכמו שאלוהים נוגע בך, שאתה לא יכול לבחור, יש מקצועות שאתה לא בוחר בהם, הם בוחרים בך. אתה מבין מה אני אומר? כן. זה גם, אני בא מעולם המשחק, אני חושב שזה משהו שאני לא יכול להגיד, אני השחקן, אבל כל פעם מחדש שאני בבית ספר, יתנו לי תפקידים, כאילו, טוב, הוא לא טוב, או כמו בכדורגל, אם בוחרים אותך ראשון כל הזמן, אז כנראה זה טוב, אם אתה נבחר רביעי כל הזמן, ואתה כבר גדל, אתה כבר לא ילד, אתה כבר רביעי, אז כנראה אתה לא תהיה כדורגלן שתהיה גדול, כן, אם בבית ספר אתה רביעי, בכיתה, כמה יש? בשכבה. או כל המדינה, אתה כנראה לא תהיה מחר ערן זהבי. אולי כן, ניסים קורים, אבל לרוב זה לא, כאילו, השם לא נגע בך בכדורגל. ומרגיש, כשאתה מדברים על נושאים, אתה מדבר, אבל כשאתה מדבר על פוליטיקה, ופתאום על סתם על חנין זועבי, שכבר די, זה מת. כל כך כאילו ישן. שאני זוכר אותה, אתה אומר. שזה שאתה זוכר אותה, זה כבר נעשה, אתה יודע, אתה זוכר מה היה שם לפרטי פרטי, וזה מכניס לך בעיניים את איך נקרא לזה? את האנרגיה הזאת, שאתה לא יכול אפילו לשלוט בה, זה כאילו נראה שזה כאילו בחר בך, אתה לא בחרת להיות פוליטיקאי, הפוליטיקה בחרה בך והכניסה אותך לתוך משהו שהוא גדול ממך, אתה לא מסוגל אחרת, אתה חי את זה, זה החיים שלך. היום כן. אספר לך משהו קטן, כשאני נפגשתי עם גלנט, פגישה עם גלנט שהיה אז השר לקליטת עלייה, וככה דיברנו דיברנו על כל מיני דברים, דיברנו על אוזבקיסטן בין היתר, והוא אומר לי, אני בוכרי במקור וזה, והוא אמר לי, שמע, אני אגיד את האמת, אני לא כל כך כאילו, תספר לי, תסביר, אני לא יודע מה זה, איפה זה אוזבקיסטן, אני לא יודע, ככה מכיר את מה זה בוכרי בדיוק, כאילו היה מאוד כן איתי, הוא לא מכיר את הניואנסים, וכאילו דיבר והקשיב, וכאילו הרגשתי שהוא שמו גלדיאטור רגע, בלול, בעריסה. הוא אומר, אני אראה איך זה, אבל זה כאילו הרגשת שזה לא בשבילו. ואז פתאום, לא יודע איך הנושא השתנה, התחלנו לדבר קצת על ביטחון וזה, פתאום הוא התחיל לדבר על צבא. נהיה לו אור בעיניים. הוא התחיל לספר לי איך הוא עשה ומה עשה, והיה איזה אחד שהיה מוחסל, ורגע לפני שהוא יורה בו, אמרו לו חדל, והוא לא ירה בו, ואחרי זה הוא פתאום פגש אותו באיזה מפגש מדיני, כשהוא מדינאי, והוא מדינאי, והוא בא והוא לוחץ אותו יד, והוא אומר, בוא נזה בן אדם שאני כמעט הורגתי אותו שהייתי לפני כמה שנים, ועכשיו אני לוחץ אותו יד, והוא חי, והוא פה מולי, ואני יודע מה, כאילו, והוא מספר את הסיפור, ואתה רואה שהוא בן אדם של ביטחון, הבן אדם חי את הביטחון. זה הוא, זה המהות שלו. כמה חשוב, תחשוב, שהבן אדם ימצא את המקום שלו בעולם. אבל זה מרגיש שאתה מוצא, כי אני רואה איך אתה מדבר, זה בחר בך, אני רואה איך אתה מדבר על פוליטיקה, על דברים שקורים בסביבה, לא גורם לך לאי שקט אם אין שם צדק. זה בחר בך, ככה זה מרגיש מהצד. גם אני מרגיש את זה ככה. אז גם מזל מאזניים, אז חוסר צדק זה הדבר היחיד שמוציא אותי מהכלים. אז לא היה עושה אותך כנראה מאושר להיות בחול יותר מדי, ולא היה עושה אותך מאושר, אולי קצת, אתה יודע, בסוף זה נעים, אבל בסוף, רוב הזמן אם היית בחול, או רוב הזמן אם היית בעשייה הזאת, הסיפוק נראה לי פה גדול, שאין מה לתאר. אתה נראה לי קם בבוקר, וגם אם זה יום קשה, אני מכיר את זה באופן אישי, אני שחקן, אני אומן, אני מרגיש את זה גם, לא תמיד קל, אבל ברגע שאתה בסוף בא, עומד, עושה את מה שאתה עושה, ואתה מרגיש את הסיפוק הזה, שאתה אומר, זה בחר בנו. אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר אחר. אני לא יודע איך אני בחיים שלי למשל, לא הייתי למשל שבועיים מחוץ לארץ. שבוע,
גג, הייתי שבוע וחצי גג בחיים שלי, אני לא מתאר לעצמי איך אנשים חודש שלם, בטן גב, באיזשהו מקום, אני חושב שזה עונש. אל תשאל, אני שבועות, ולפעמים גם חודשים, בחוץ לארץ, בסבבי הופעות, אתה מדבר על אישה שלא ראה את הילד. לא, אתה עובד. אני מדבר איתך על חופשה. לטוס לחופשה, ולא לעשות כלום, ליהנות, לראות נופים. בן אדם שנמצא הרבה בחול בעבודה, לא מרגיש שהוא בחופשה, כשהוא הרבה זמן, הוא מרגיש למה אף אחד לא משלם לי על זה, למה אני פה כל כך הרבה זמן, ואף אחד לא משלם לי על זה. אז הכיף שלי זה להיות בבית עם המשפחה, או לקחת אותם לאיזו חופשה, אבל טוב, כל אחד מה שחסר לו, אני מבין שאתה תרצה איזה שבועיים, 3 להיזרק באיזה מקום, אני אגידו לי עכשיו 3 שבועות איפשהו, אני מחזיק את הראש, אני אומר, צריך לשלם לי הרבה בשביל זה, כי אני כבר לא יכול לראות את זה, אני רוצה להיות בבית עם הילדים שלי. בסדר, כל אחד והחסך שלו. אני יודע, ככה, שקראתי עליך קצת, שמעתי שבעצם מה שהכניס אותך לפוליטיקה, לא עניין אותך בהתחלה, לא חשבת שתיכנס לפוליטיקה, לא חשבת שאתה הולך להיות פוליטיקאי, אהבת לייעץ ולעזור ולהיות מאחורי הקלעים. ואז מה שהקפיץ אותך והדליק אותך, שראית את הצדק כבר מתפוצץ לך מול העיניים, זה בעצם היה שבת? תספר לי על זה, מה היה בשבת הזאת, שאתה פתאום החלטת שאתה נכנס לפוליטיקה? לא השבת, אלא סגירת הביג בשבת, אני אדייק את זה יותר. אוקיי, מה זה אומר? מה, הם רצו לסגור את הביג בשבת באשדוד? כן, זה התחיל מאריה דרעי, שזה מסוג אנשים שלדעתי לא צריכים להיות בפוליטיקה הישראלית, והוא אז עשה איזשהו חוק שאפשר בעצם לסגור מרכזים מסחריים, בין היתר חנויות בשבתות, וביג אצלנו בעיר זה בעצם באמת איזשהו סוג של איזושהי מקום מפלט, מקום לא רק של לעשות קניות, אלא מקום בילוי אמיתי. מכיר את הביג באשדוד, אחלה מקום, תענוג גדול. ואני, את האמת, אני כתבתי בספר שלי, דרך אגב, על ביג, כדוגמה. גם קצת הספר, יפה, טוב לדעת ככה. דרך אגב, אתה זורק את זה, כאילו אני כתבתי בספר שלי, כמו שאני מזגתי פה כוס מים. רונן, האמת היא, כתבתי יותר מספר אחד, אם להגיד את האמת, אבל עזוב. כמה ספרים? שיהיה לנו לפעם הבאה. כמה ספרים, רק שנדע. האמת היא 2, אבל כשאני אומר יותר מספר אחד, זה נשמע הרבה יותר רציני. אבל אני אגיד לך משהו. אני בכלל חושב שביג זה אחלה דוגמה לאיך הדברים אמורים להתנהל. גם בשבת וגם לא בשבת בכלל במדינה. זו דוגמה מדהימה לדעתי. מה הכוונה? ביג זה פלטפורמה שמאפשרת. היום למשל 70% מהחנויות שנמצאות בביג, הן סגורות בשבת. החלטה שלהם. ואף אחד לא יבוא ולא יגיד לבעל עסק להכריח אותך לא לפתוח בשבת ולא לסגור בשבת. כל אחד את הטוב בעיניו יעשה. זו המהות, ככה זה אמור להיות. הביג גם, למזלו, בדיוק, הביג גם נמצא מחוץ לאשדוד כזו, לא בלב העיר. בשביל להגיע לשם אתה צריך אוטו, זה לא שהוא ממוקם לך בלב העיר ולעיני כולם ועושה לך בעיות או לא יודע מה. הוא נמצא בפאתי העיר, ומי שרוצה לפתוח, שיפתח, מי שיוצא לסגור, שיסגור, מי שרוצה לבוא ולעשות קניות או לבלות, שיבוא, יעשה קניות, יבלה, ומי שלא רוצה שלא יבוא. אבל אולי... זו דוגמה, לדעתי, רק להגיד, זו דוגמה של איך אפשר לחיות בשלום, אחד עם השני. במקרה הזה, זה נגיד חרדים ואנשים שהם, אני לא יכול להגיד חילונים, אלא אנשים נגיד ולא חרדים, כי יש מגוון רחב של מסורתיים ואנשים שהם לאו דווקא, הם אנשים מאמינים, אבל הם לא חרדים. המון אנשים, גם למשל אצלי בסיעה שלי, מספר 2 שלי, בן אדם מסורתי, אוקיי? הוא הולך בערב שישי לבית כנסת, ואחרי זה הולך בשבת לים. אין עם זה שום בעיה. זה ישראל היפה מבחינתי. אולי אריה דרעי חושב שבן אדם מן השורה, שאתה יודע, רוצה את העבודה שלו באחד מחנויות האופנה, סתם אני אומר, קסטרו בביג פשן, עובד שם, ואומרים לו, שמע נשמה, אם אתה לא תעבוד בשבת, כל אחד נותן משמרת שבת, והוא צריך כסף, והוא לא רוצה לעבוד בשבת, אבל הוא מבין שאם הוא לא יעבוד בשבת, הוא לא יכול לעבוד שם, ואז הוא בעצם, אין מי שישמור עליו לשמור את השבת. אני יכול להביא לך 10 דוגמאות, שלא יודע, היום זו דוגמה יותר מדי רלוונטית, כן, אבל אם אתה לא יודע, תסחר בסמים, אלא תעבוד במשכורת מינימום, לא תגמור את החודש, ואז אתה אומר, אתה נאלץ לסחור בסמים, אחי, אני לא יכול לסגור חודש עם 5,000 שקל, נכון? אז מה אתה רוצה ממני? יש לי משכנתה, יש לי ילדים, אז אני חייב לסחור בסמים. לכל אחד יש את הבחירות שלנו. ואם בסוף אותו בן אדם לא יכול לעמוד בפיתוי שלא לעבוד בשבת, תשמע, אז הוא לא יכול לעמוד בפיתוי. מי שיכול, אף אחד לא יפטרו במדינת ישראל לזה שהוא לא עובד במשמרת ביום שבת. אם זה אתה ואני מסכימים, אין חיה כזאת בעולם, בחיים לא שמעתי מישהו שפיטרו אותו כי הוא לא היה מוכן לעבוד בשבת. אז הוא לא הרוויח 200%, מישהו אחר הרוויח 200%. מה יותר חשוב לך? תהיה עם המשפחה, עם הילדים.
תשמור על השבת, בדרך שאתה רוצה. אתה לא רוצה? כן תעשה. כל אחד עושה אדון לגורלו, ובוחר את הדרך שבה הוא רוצה לחיות. וצריך לאפשר גם למי שרוצה לשמור את השבת שישמור, ומי שלא רוצה שלא ישמור, וכל אחד מה שבא לו שיעשה, כל עוד זה לא פוגע באף אחד אחר, אין לי שום בעיה עם אף אחד. באהבה. מה זה מפריע? החופש לבחור. אחי, יש אנשים, ואתה יודע טוב מאוד, שהם עובדים 10-12 שעות ביום, וכל מה שיש להם בחיים בסוף, זה סוף שבוע. סוף שבוע לבלות עם הילדים, סוף שבוע להיות עם המשפחה, והם מעדיפים את הסוף שבוע לא לעשות לדוגמה בבית, בחצר או בפארק, הם רוצים לנסוע ולעשות קניות. זכותם. בדיוק. אני אגיד להם, לא, אתם עובדים כמו חמורים, סליחה על הביטוי, ובסוף לא, אתם תישארו בדלת אמות בבית שלכם? מה זה הדבר הזה? מה פתאום? כל אחד את מה שהוא רוצה, שהוא יעשה, איך שהוא רוצה. לכן דווקא הדוגמה שנתת, והכפייה שניסו לכפות עלינו, ולראיה, אותו אשדוד, אותו ראש עיר, אותה המועצה, אותה קואליציה, עם רוב חרדי מובהק, ועדיין ביג עובד כמו שצריך. אז קודם כל אנחנו, מה שנקרא הפגנות וכל מה שעשינו, הצלחנו, ועובדה שגם 10 שנים אחרי, הכל פועל, והכל בסדר, וכולם חיים בשלום אחד עם השני, וכשלא באים אנשים מבחוץ, מירושלים, ומנסים להכתיב לנו איזה שהם חוקים ולכפות דברים, אנחנו למטה, אנשים קטנים למטה, התושבים בעיר, יודעים להסתדר מצוין אחד עם השני. אני חושב שחלק גדול מהנזקים שלנו כמדינה, זה שמישהו מנסה לעשות עלינו פוליטיקה שם למעלה. בלי שהם רואים, נוגעים, מבינים בכלל על מה הם עושים. עושים למעלה את הפוליטיקות שלהם, וזו באמת בעיה. הם מעודדים שנאה, מעודדים גזענות, כל מיני פוליטיקאים, אני אפילו לא אגיד את השמות, אתה מכיר את הטוב מאוד יותר טוב ממני, וכולם, כל מי שמקשיב לנו על הספרדים המקופחים, המזרחים המקופחים, אנשים כבר, אין מזרחים, אין אשכנזים. אחי, כולנו פה ישראלים, על מה אתה מדבר? היום מפלגת השלטון, ליכוד, שהיא ברובה מזרחית, שולטת במדינה 15 שנה, מי מקופח? אני מקופח, אחי. מי מקופח? אני לא מצליח להבין. הילדים שלי יש להם בדיוק את אותן ההזדמנויות כמו לכל אחד אחר. לכולם תפסיקו לספר סיפורים כדי להסניע אותנו אחד על השני. זו הבעיה. אין להם שום דבר למכור לנו חוץ משנאה. וזו הבעיה. באמת בעיה. אלי, מתי הפעם האחרונה בכית? כל יום. באמת. כל יום אתה בוכה? כמעט. למה? אני אדם מאוד רגיש. אני רואה פרסומת של פלאפון, אני בוכה. אני רואה סרט עצוב. לא עצוב, סרט שמח עם סוף טוב, אני מזיל דמעה. אני, כאילו, אם אתה מתכוון, כאילו, מתי, מה שנקרא, אני מזיל דמעה, אז אני מאוד רגשן, מאוד רגשן. גם פה בזמן הרעיון כמעט לא התאפקתי באיזשהו שלב, אבל אני מאוד רגשן. אבל לבכות, כאילו, לבכות חס ושלום ממצב רע או מבכי, אז אני לא יודע להגיד לך, בטח באחת הלוויות של מה שקורה אצלנו בעזה. אז שם זה באמת, אתה לא יכול להתאפק מכאב. מתי פעם האחרונה צחקת? אני צוחק הרבה. אני צוחק הרבה. צוחק על עצמי, על החיים, על הכל. חשבתי שתגיד בהופעה שלי. תמיד, אתה יודע שכן, אתה יודע שכן. אני מת עליך ועל אח שלך הכי בעולם, אתם אנשים מדהימים, אבל אני חושב שבכלל, היום אנחנו צריכים הרבה יותר מנת צחוק מבאופן רגיל. אני חושב שצחוק מרפא, צחוק מסית אתה יודע, את המוח שלנו, את המחשבות שלנו לכיוונים אחרים, כי אם להתביית על הבעיות שיש לנו, הלאומיות, האישיות והכל, אפשר להיכנס לאיזה מראה שחורה ולא לצאת ממנה. אל תגיע לשם, שאלנו מתי צחקת ואתה הצלחת. אתה מבין, אני מגיע. לא, רק לצחוק. אז ברשותך, אני אסכם ואני אגיד שאני חושב שכל ילד יכול ככה לשמוע ולקרוא אולי את הספר שלך או את הסיפור שלך. אז נשמע כאילו אנחנו עושים קידום מחירות לספר. לא, בכלל לא, אני אפילו לא יודע איך קוראים לו, אני רק שמעתי עליו כאן, אבל אני יכול לומר שבעצם באמת הבסיס הזה שלך, של ילד שכנגד כל הסיכויים, איך מלגור באוקראינה ולעבור התעללויות רק כי אתה יהודי, להגיע לפה ולהיות בסוף, לעבור את כל המחלות שאתה עברת בחייך, ומה שנקרא לצלוע כל הדרך לפסגה. סוג של. ואני מאחל לך שתגיע הכי רחוק שאתה רוצה, כי מגיע לך, כי אני חושב שיש מקום בשבילך
באמת בפוליטיקה הישראלית, או בכל מקום שאתה חושב, כי אני חושב שה-DNA שלך זה לעשות טוב לאחרים. אתה חושב על אחרים כשאתה אומר שאתה רוצה חופש לכולם, שכל אחד יבחר מה טוב לו, אתה לא מכריח אף אחד לעשות את מה שאתה מאמין בו, אלא אתה תגיד את דעתך, אבל תיתן לאנשים לבחור בה. ואני חושב שזה חשוב. אגב, גם אלוהים אמר את זה, כן? זה בדיוק מה שאומר, הוא נתן לנו את החופש להאמין בו, הוא לא אמר לנו שאנחנו חייבים לעשות את זה. חד וחד. אתה לא אלוהים? אבל... כולנו חלק. כולנו חלק. כולנו יש. בדמותו. לגמרי בדמותו. אני מאחל לך שתגיע הכי רחוק שאפשר. אני באופן אישי באמת מאוד אוהב אותך. סקרנת אותי ועניינת אותי, ובהזדמנות הזאת, כי בסוף אתה יודע, כל דבר טוב צריך להגיע גם לסיום, אבל אולי נעשה לנו עוד אחד כזה, כי זה באמת היה באמת מעניין. פעם הבאה אתה מראיין אותי. יאללה, אתה יודע, סיגם, יאללה. תודה רבה. תודה רבה לסגן ראש עיריית אשדוד. אני לא אגיד שוב פעם בקטע כבר מאוד מרוכז, אתה יודע מה אנחנו מדברים. מר אלי נחט, אני רוצה להודות ל-JNS אולפנים כאן בירושלים על האירוח והמקום המדליק והנחמד והיפה הזה. האווירה מדהימה, מאוד מקצועי פה וכיף. תודה רבה. אני הייתי רונן דוידוב, ואנחנו ניפגש כאן בפודקאסטים הבאים שלנו, אז שיהיה לכם אחלה יום. תודה רבה. תודה רבה.